كولي مع عكورة إكريت في بيرهم. نحن أخري كوم مدينة بخمسين سنة بعد صفا لو كفشت الكفرين והוציאו אותנו במרמה למשך שבועיים שנמשכו 62 שנה. הזכות שלנו לחזור קיימת. אנחנו מצטיידים בהחלטת בג"ץ, החלטת ועדת שרים, הבטחות שלטוניות במשך שנים. המפונים מתגוררים כולם בארץ בשלושה ריכוזים עיקריים, חיפה, כפר יסיף ורמי. כמובן אני מדבר בשם מפוני אקרית, ויש את הסיפור של ברעים שהוא אותו דבר. ב-51, ב-30 ביולי 51 הייתה החלטת בג"ץ שעד היום לא יושמה, וזאת ההחלטה היחידה שממשלת ישראל לא יישמה עד היום. זה תלוי בממשלה שתיישם החלטת בג"ץ, והגיע הזמן שיישמו החלטת בג"ץ. זה רק אחת ההפגנות ואחד המאבקים החשובים ביותר שקיימים בארץ. זה מאבק על הזכויות היסוד שנשללו מאז 1948. היום הרבה מדברים על צדק, אבל צדק לא יכול להיות ללא תיקון עוולות, עוולות שנמצאות ביסוד של המשטר בישראל. ומפוני אקרית ובירעם נותנים לנו דוגמה למאבק ממושך, עיקש, על צדק הכי בסיסי שיכול להיות. חשוב מאוד שגם הציבור היהודי בישראל ידע שהוא לא ישיג שום צדק כל עוד לא יהיה תיקון יסודי לעוולות היסוד שעליהם מושתתת המדינה. במקרה של אקרית ובירעם מראה ודוגמה מובהקת לצורך בתיקון עוולות 1948. אם לא יהיה צדק לעקורים, לא יהיה צדק בכלל לחברה הישראלית. לא יכול להשתנות שום דבר באופן רציני ללא תיקון מן היסוד. ולכן זאת הפגנה חשובה ביותר, זהו מאבק שהרבה מאוד קבוצות אחרות בחברה הישראלית היו צריכות ללמוד ממנו, על העקשות, על העמידה של האנשים, על הזכויות שלהם. זה דוגמה לשינוי הבסיסי שהחברה הישראלית צריכה.